שימו לב לתמונות האלו שמגיעות היום משכם, לכאורה שתי נשים שמסתובבות בלב שכם, נשים עם, עם, עם רעלות פנים, מונח הבת, אלא מאי, שהאנשים האלו, הנשים האלו הם למעשה חיילי צה״ל, מסוערבים, מחופשים לנשים, שמסתובבים ומחפשים מצלמות אבטחה יונית בתוך שכם, על מנת באמת לנסות ולהגיע לאותן תמונות. של הרכב של המחבלים, ומה שאנחנו רואים בתקופה האחרונה זו פרקטיקה של הפלסטינים למחוק תמונות של מצלמות אבטחה כדי להקשות על צה"ל להגיע למחבלים, אז הנה, באמת הדרך היצירתית הזו שלכם.